שלום לכולם, אני רעות אריה, קווין ניקי, והסרטון הזה בחסות LG ישראל. היום אנחנו הולכים לדבר על סדרת הטלוויזיות האולד החדשות לשנת 2021 של LG, ובפרט נדבר על טלוויזיית האולד C1 שנמצאת בקטגוריית הגיימינג. אז בואו נדבר על כל הפיצ'רים הרלוונטיים לנו הגיימרים בטלוויזיית האולד C1, ונתחיל עם משפר המשחקים. בלחיצת כפתור, משפר המשחקים מספק גדרות משופרות עבור מגוון סוגי משחקים, כולל RPG, FPS ו-RTS. ניתן לגשת לכולם ממקום אחד לבקרה טובה יותר על התמונה והצליל, ולבחור בין הטכנולוגיות של NVIDIA G-Sync, VRR ו-AMD FreeSync. הדבר מוסיף לכם בקרה שתבטיח שכל המשחקים שלכם ייראו חדים יותר ויפעלו באופן חלק, עם פחות השעיה, ריצוד או קריאה. מעבר לזה, לוח המכוונים החדש של המשחק הוא תפריט המאפשר לכם לבדוק או לבצע שינויים בהגדרות מסוימות של המשחק במהירות ובפשטות. והכל תוך כדי שאתם משחקים. בזמן שלוח המכוונים פתוח, תוכלו לחזור אל משפר המשחקים כדי לגשת אל הגדרות נוספות או לשנות את צבע תצוגת תפריט הגיימינג. בשילוב עם איכות תמונה מסופקת על ידי פיקסלים בהערה עצמית, LG אספה את המפתחים הטובים ביותר ואת חברות הטכנולוגיה המצליחות ביותר בתחום הגיימינג כדי לספק את חוויית המשחקים HDR הטובה ביותר. HGIG מספקת גרפיקה שהכי מתאימה לרמות המפרטים והביצועים של הטלוויזיה שלכם. שחקו מבחר גדול של משחקים בביטחון שטלוויזיית ה-LG OLED שלכם תציג כל אחד מהם בדיוק כפי שהתכוונו המפתחים. ושה-LG חשבו על גיימינג, הם באמת חשבו על כולם. לא רק על אלו שמשחקים, גם על מי שאוהב לצפות בשידורים חיים בטוויץ', ביוטיוב, שתדעו שזו הטלוויזיה בשבילכם. בלחיצת כפתור, בדף הבית, יש לכם גישה ישירה לצפייה ביוצרי התוכן האהובים עליכם, באיכות וקישוריות הכי טובה שיש. תודה רבה שצפיתם בסרטון. אתם כמובן מוזמנים ללכת לראות את הטלוויזיה בעצמכם בחדרי התצוגה ברחבי הארץ, ואשמח כמובן לראות אתכם גם בסרטון הבא. להתראות.